חבר'ה, אני הולך להעלות לכם סרטון של אנשים שיש להם חרדה חברתית. רגע זה שאני מדבר איתכם, אני נראה לכם כאילו אני איזה משוחרר או צוחק או פתוח בעצמי, אבל האמת שאני מרגיש שבע עם עצמי. אני מרגיש שאני מפגר, אני מרגיש שאני אהבל, שכרגע כולם שופטים אותי. אבל בכל זאת אני אמרתי שאני אוציא את האהבלות שלי לעולם, שכולם ידעו שאני מפגר. ואני רוצה שאתם תדעו, משאמות לקרוב, שכל מי שחווה חרדה חברתית, צריך לדעת שבאמת הוא לא נראה כמו שהוא חושב שהוא נראה. רק נדמה לו שהוא יוצא מגעיל. כמו שעכשיו כרגע אני חושב שאני יוצא אהבל, ונראה לי שאני יוצא איזה מפגר, ואני יודע שאתם אוהבים אותי. אני יודע כרגע שהסרטון הזה זה סרטון מטורף, אני יכול לעשות מה שאני רוצה. אני יכול להיות אהבל ולא מפגר, להגיד לתת מודע שלי, כן, מותר לך, מה שבא לך. בא לך להיות מפגר, תהיה מפגר, שישפטו אותך. ישפטו המניאקים. תגידו שאני מניאק, שאני שרוט, שאני... זה מה שאני בא להסביר לכם. בעלי החרדה החברתית. אתה חייב להקליט את עצמך, אתה חייב לצלם את עצמך, לראות כמה אתה מפגר, ואז אתה תבין כמה שאתה חכם. כן? בוא נעשה את הדבר הכי זוועתי. נגיד עכשיו בשבילי, אם אני עכשיו נגיד אשאיר לכם שיר מדף, זה נראה לי כאילו מפגר כזה. כאילו, מה אתה אהבל, אתה מחפש צומי, זה מה שאני בא להראות לכם, לא. ואם אתה משדר לעצמך, כן, שאני, כרגע הם רואים אותי, שאני מחפש צומי, אז אתה ככה, אתה רואה את עצמך. אבל האמת שאתה לא נראה כמו שאתה רואה את עצמך. כי כרגע אני רואה את עצמי כמו מפגר, אני מרגיש. אני אומר, וואו, עכשיו נגיד עלות כזה סרטון לפייסבוק, אבל, אדרבה, הפוך על הפוך, אני יוכיח לכם, כן, שאנחנו נלך נגד התודעה שלנו, ואנחנו נלך נגד התת-מודע שלנו, ואני אעלה סרטונים של בן אדם מפגר, כן, ואני אראה לכל החרדה החברתית, זה רק נראה להם, כרגע אני בחרדה חברתית, אני מודה, אני נשבע לכם אני בחרדה, אני לא משקר, והנה אני מוכיח לעצמי ומראה לעצמי, אין לי שום חרדה ושום כלום, שום בטיח. מי שירצה ממני עצות, אני אתן לו גם בחינם. עכשיו בואו תראו שכל דבר שהוא מפגר, שאתה תעשה אותו, הנה, אתם רואים דף? עכשיו אני אשאר לכם שיר בדף, נו זה לא מפגר? מה, באמת אתם רואים אותי מפגר? זה רק אני חושב שאני מפגר. אבל אם אני עכשיו בטוח בעצמי, שאני לא מפגר, אני גם כאן אני ארגיש שאני לא מפגר. זאת אומרת, יוצא שכל החיסרון של חרדה חברתית, זה רק הקטע שאתה מרגיש בעצמך. אף אחד לא רואה בך. עוד פעם, בואו נראה את השיר הזה, של קוקו מאילת, ואם הסרטונים האלה יתפסו, אז אני אעשה לכם גם שירים ישראלים, אעשה לכם כל מיני דברים. אגב, אני מרגיש שאני מתחיל גם להשתחרר איתכם. אני מרגיש שאני מתחיל להיות פתוח. יאללה. וואי. אם נגיד עכשיו הייתי נפגש עם איזה מישהי, הייתי מה זה מתבייש ממנה. מתבייש אבל בטירוף. בעזרת השם, אני הולך לרפא את עצמי. אני הולך לצאת מהחוסר ביטחון שלי, ואני אזיין את עצמי עד שאני אהיה גבר. אני אהיה גבר בכוח. זה נשאר לכם. היו ימים יפים, בהם בינינו, ואת יודעת. רגע, הכל ניסינו באהבה הזאת. אולי שיחקנו, את ברגשות שלי פוגעת, ואני יוצא ממכם לדעת. כפרה עליכם. וואלה באמא שלי, אני אוהב את עם ישראל. תגידו עכשיו מה, בן אדם סתם, שאתה יודע מה עלה לאיזה טריפ, נשבע לכם, לא עליתי על טריפ. סתם, עושית וודקה אחת, הייתי מפגר, אבל שמעביר מסר לעולם. אני רוצה לעזור לכל הבעלי חרדה חברתית. שידעו שאנחנו לא מושלמים. הנה, גם אני כרגע, אני מרגיש שאני מפגר. אני גם לא יודע אם בכלל אני אעלה את הסרטון הזה. אבל אני אעלה פרינציפ. בשביל לזיין את עצמי. כולם יגידו, אני מפגר, אבל אני אהיה סבבה עם עצמי. אני שם, זאת אומרת, אני מוציא את זה מתבטא כן, עכשיו אני אומר לעצמי, נו, הנה, אין לך מה להגיד. אתה לא חייב עכשיו לבוא ולהיות איזה... גם שאתה מפגר, מותר לך להיות מפגר. בסדר, אתה לא חייב להיות כל הזמן חד. השתבח שם הולד.
הבנת כפר עלייך מורן שלי? לא חייבים להיות חדים. תראי איך אני מוציא את עצמי אבל רק בשביל להראות לך כפרה שאת 2000 שנות אור ממה שאת חושבת. וואי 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 וואי, אם הייתי יודעת כרגע מה עובר עליי, אני מרגיש שאני מפגח, טמבלולו אמיתי. זה כאילו נדמה, כאילו אני משתה בכם, וואלה טמבלולו. טמבלולו בספר תורה, באמא שלי אני טמבלולו. טמבלולו אמיתי, אורגנל. אבל הסרטון הזה, זה סרטון בן זונה, זה סרטון שהוא יעלה אלפי צפיות. סרטון מניאק, אני יכול להיות כל דבר. אני יכול להיות בן אדם, הקטע הוא, אני מדבר לבעלי החרדה חברתית. כי אני, הנפש שלי, אל תתביישו מכלום. בא לך להגיד שאתה קוקסינר? תגיד, אני קוקסינר. אחר כך אתה ממילא תהיה גבר. או נגיד את, כן. תגיד, בת זונה, אחר כך ממילא תהיה אחלה אישה לידי. זה בת זונה, זה להתבייש מאנשים אחרים. כפרה עליתי. נגיד עכשיו אני משחק אותה כאילו אני משוחרר. כן? סתם, זה משחק. אבל עכשיו אתה בא לחרדה חברתית, איך הייתי נראה לך? הייתי מרעיד אותך, נכון? וכולה אני רואה את ממך. מה זה ג'וק פחד מג'וק. מה אנחנו ג'וקים? כפרה עליכם. מי שהבין את הסרטון הבין. הסרטון הזה, נכון שאני מוציא את עצמי מפגר ואהבל, אבל רק אני יודע מה אחרים עוברים. יש אנשים שמסכנים, מסכנים. וואו, זה לא יאמן. אני על הנפש שלי, אני עובר את זה, עברתי את זה. פתאום הייתי פעם צוחק על כל העולם. צוחק על כל העולם. אין אלוהים, אין מעליב, פוגע, לא הייתי יודע. פתאום אלוהים נתן לי גם כן מכה של חרדה חברתית. והיום סבלתי מזה שנים. וואו, טוב, שיחקתי את זה כאילו אני גבר, בחורות. השחקתי פתנה חייסי, אני משחק אותה כאילו אני גבר, ואני כאילו... סתם, אני כולי כוסית. וזה כל הכיף שלי. עכשיו אני נגיד, אני מודה שאני כוסית, אז אני מרגיש שאני עוצמתי. הבנתם? בא לי החרדה חברתית. בואו נשאיר לכם עוד איזה שיר. עכשיו כרגע זה בשביל לפרגן גם לעצמי. בואו נחשוב איזה שיר אני יודע לשיר. רגע, תנו לחשוב. רגע. היו ימים יפים בהם בילינו. בואו נראה עוד הפעם, לא יודע למה השיר הזה מושך אותי. ואת יודעת, הכל ניסינו, באהבה הזאת אולי שיחקנו. את ברגשות שלי נוגעת, ואני ממך יוצא מדעת. וואלה, אני לא יודע, מי שנורמטיבי הוא יגיד שאני טמבל ואני מפגר. רק אני יודע כמה אני מועיל לאחרים ואני גם כן מועיל לעצמי. כן, יש לי חרדה חברתית ואני שם זין על כולם. כן, אני מפחד מאנשים. אורת, זה לא בושה לפחד מאנשים. גם אני כרגע מפחד מאנשים. מורן, כפרה עלייך. אני אוהב אותך. טוב, אתה יודע שאני מעלה כזה סרטון לפייסבוק, את באה לי, תגיד לי, וואלה, הוא מטורף. כן, אני מטורף. אני, בן אדם, מטורף. ביי.